ואין מצב שנסיים ערב כזה בלי תודות. לא נספיק להגיד תודות לכל הטריליון אנשים שעזרו לנו בשנתיים האחרונות, אבל רשימה ממש קצרה. תודה רבה לחברת ההפקה פאזה, השותפים שלנו, שהם לא רק מלאי כישרון ומקצוענות, הם גם בתקופה כזאת התגייסו כשותפים לפרויקט חברתי לא טריוויאלי. תודה פאזה, פז, מנש, קרמית, גור ולירון, תודה. לשותפים שלנו וויז ותינק אנד דרינק, שמפעילים איתנו את יתר האירועים ברחבי הארץ, אתם מהממים. לדרור בן עמי שהציל אותנו פעם אחר פעם, לשר וילף שנתן לנו בית והפך למשפחה, לתומכים ובני הברית שלנו, לדברה פל שכאן איתנו בשורה הראשונה, שהרימה, רוממה והראתה לנו מה זה מסירות אידיאולוגית בימים אלה, למרכז ליאון צ'רני ולצילי צ'רני העומדת בראשו, על האמונה, התמיכה והעשייה המדהימה. למתי ומרב זינדר, האנשים שלא רק מדברים אלא גם עושים, תודה על התמיכה. ולג'ול ג'ייקובס וגוד טו גו, תודה על החסות וההתגייסות למען המטרה.